שלישי, פעמיים כי טוב. אני מצטרף לכל הברכות למרכז דהן, למכון בן צבי, להסתדרות הציונית, לנציגי יהדות לוב, קהל נכבד. בשנות ה-80 של השנה שעברה, של המאה שעברה, פרסמתי מאמר ראשון על מאבקם של הציונים בלוב ובצדקת דרכם נגד התבוללות קהילתם. מאז גיליתי עוד מקורות, אחד מהם של הרב דוד פרטו, שהגיע ללוב בשנות ה-20, שחידדו וביססו את הממצאים דאז, שבעצם הציונות בלוב הייתה צולעת בתחילת דרכה, ונאבקה בכל כוחה ובעידודה של יהדות איטליה כנגד הוועד, הרבנים והממסד בכלל, שראה בתרבות איטליה או בהתמערבות הקהילה את הפתרון לעוני, לסבל ולבערות. היום אני אסרטט בקווים כלליים, ככל שהזמן מרשה, את מאבקם של הציונים, שבסופו של התהליך הוכתרה בהצלחה רבה. הנושא, הציונות בלוב כנדבך נוסף נגד ההתבוללות. התנועה הציונית בלוב קמה כתוצאה מתהליך שסימניו החלו מסוף המאה ה-19 והתחזקו במאה ה-20 לאחר כיבוש לוב על ידי איטליה ועד לעליית היהודים לישראל בין השנים 1949 ו-1952. התנועה הציונית לא קמה בלוב לפתור את שאלת היהודים כמו באירופה, ולא קמה כנגד רדיפות ודיכוי יהודים בלוב, ולא על מנת להשיג שוויון זכויות בתוך האוכלוסייה הכללית. איך קמה ולמה? זה הנושא שלנו היום. אתחיל בשאלת למה, ולאחר מכן אעבור לשאלה השנייה, איך קמה. אז למה קמה? קמה במטרה להתמודד על כיוון התפתחותה של הקהילה, האם לאיטליניזציה או לאיטליזציה, כן, להיות איטלקים לכיוון איטליה, או לציונות לכיוון יהדות מודרנית וישראל. במה מדובר? מה העניין? מדובר על קהילה מסורתית נטועה בהיסטוריה של מאות שנים בלוב. מסורת זאת הושפעה גם מהסביבה הערבית, עד כדי כך שספגה לא מעט אמונות תפלות שחדרו למנהגים ולתרבות הקהילה בכלל. יהדות לוב, כמו שכנותיה, אני יודע, יש הרבה לובים כאן בקהל, גם אם תתנגדו, אנחנו דמוקרטים היום, אתם יכולים להתנגד אחר כך. יהדות לוב, כמו שכנותיה במגרב, הושפעו במחצית המאה ה-19, מחדירתן של מעצמות אירופה לאזור, ואלה חדרו למעט המשכילים בחברה היהודית בטריפולי. אלה ראו בתרבות האירופית החדשה מקור לשינוי אורח החיים המסורתיים והזדמנות לקידומם החברתי והכלכלי. אך סימני התמערבות אלו העמידו במבחן את מערכת החינוך המסורתית, והרבנים ראו בה כאיום על המבנה החברתי והכלכלי של הקהילה. לכן, הניסיון לרפורמה בחינוך הקהילתי בסוף המאה ה-19 נכשל. ועל ידי מי? עדת הדיינים שראו בזה סכנה, למה? אחד, חיי הרוחניים של הקהילה עד כדי התבוללות. שתיים, איבוד סמכותם בהנהגת הקהילה וגם פגיעה בהכנסותיהם מקופת הקהילה. ובכל זאת, כבר ב-1893, ארבע אנשים מהקהילה בטריפולי ניסו להקים בית ספר ראשון מסוגו בשם יגדיל תורה, שבו תוכן הלימודים וחלוקת התלמידים לכיתות שונות בהתאם לגילם ולכישרונותיהם היה חידוש. אך בית ספר זה נכשל מחוסר מורים מוסמכים שיובילו את השינויים, ולזה התווספה בעיית הרב הראשי שנפקד מקומו משנת 1910. בינתיים לוב נכבשה על ידי האיטלקים, ספטמבר-אוקטובר 1911. אז מנתה הקהילה בערך כ-18,000 יהודים, מהם 12,000 בטריפולי וסביבותיה, ו-2,000 בבנגזי וערי השדה, מתוך אוכלוסייה שמנתה כ-776,000 תושבים.
ומכאן התחילו המתחים והמאבקים בתוך הקהילה, בין הקהילה והשלטון החדש, שגם חלחל למתחים בין יהודים וערבים. האיטלקים שמקרוב באו מצאו אוכלוסייה יהודית המסתגרת ברובע היהודי חרה, בתנאים כלכליים וחברתיים ירודים שהיוו מעצור לדעות מתקדמות או שינוי חברתי. לעומת הרוב הזה שהיה מסורתי בקנאותו והתנגד לשינויים, הייתה קבוצת מיעוט שהייתה מושפעת מתרבות אירופה, שראו בה פריצת דרך לקידומה האישי, וכך נוצר מתח שהלך וגבר בסוף המאה ה-19 והגיע לסיאו בתחילת תקופת הכיבוש האיטלקי. בד בבד, כיבוש לוב על ידי איטליה פתח בפני יהודי לוב ובפרט הצעירים אשנב על מה מתרחש בעולם היהודי באיטליה. הצעירים שהושפעו מהעיתונות היהודית האיטלקית שהגיעה לאיטליה ומההדים על התנועות הלאומיות בעולם, דרבן אותם להקים ארגון ציוני ראשון בראשותו של אליהו נחייסי, צלם במקצועו וכתב השבועון ישראל בפירנצה, עיתון איטלקי כמובן. הם קיימו מגעים עם אישים מכובדים בקהילה שקיבלו על עצמם לנהל את הארגון, ולצעירים מסרו מה את תפקיד ההסברה ותיאום בין גורמים השונים בקהילה. הארגון נקרא אורה ושמחה ונכשל כבר לפני היוולדו. מה הן הסיבות? חלק מהן האדישות של הקהילה, של הנהלה, וחוסר תפקודה. ראשי הקהילה הפגינו חוסר התעניינות ועקבו כל עזרה להקמת הארגון, וגם פחד מתגובת השלטונות האיטלקים לפעילות ציונית. נוסף לכך, סכסוכים בין אישיים בקהילה. כבר אז הצעירים המאוכזבים פנו לרב איטלקי, דוקטור דריו דיסני, שהגיע לביקור בטריפולי במרס 1914, וביקשו את תמיכתו בהקמת ארגון ציוני. הצעתו הייתה לדחות את הרעיון, ובמקום זה להקים ערב ללימוד השפה העברית המדוברת, תלמוד תורה לילי, ולעסוק בהסברה על התנועה הציונית. כישלונו של תלמוד תורה לילית הניעו את אליהו נחייסי לצאת במתקפה כללית בעיתונות היהודית האיטלקית בנושא הבעיות שעמדו בפני היהדות הלובית, ובתוכה שירבב גם מנהיגי הקהילה שאיתם היה בעימות על עתידה של יהדות זו. הוא טען שקיימת הידרדרות מוסרית ודתית בקרב רבים וחברי הקהילה כתוצאה מחוסר חינוך מתאים, והאשים את ראשי הקהילה בחוסר אחריות כלפי הקהילה שעומדים בראשה. 3 שנים לאחר הכיבוש האיטלקי, המאבק על הנהגת הקהילה ניטש בין שתי משפחות, משפחת נחום ומשפחת חג'אג'. למרות ששתיהן שייכות לאותה קבוצה, עשירים עמידים, בעלי קשרים עם איטליה ואירופה ומושפעים מהתרבות האיטלקית, שראו את עתיד הקהילה בכיוון איטליה. יש לציין שקבוצה זו נתמכה על ידי הממשל החדש, כי ראו בהם המובילים ברפורמה שהאיטלקים רצו להחדיר לקהילה המסורתית, שבעיני האיטלקים אינה דומה למה שהם מכירים מיהדות איטליה, ואין מבינים למה קיימים מבדלים כה משמעותיים ביהדות בין זו של איטליה ובין זו של טריפולי. יש הרבה ביטויים בערבית, אני לא אגיד. כישלונות על האיטלקים. כישלונות הניסיונות הראשונים של הצעירים הציונים לא הניעו אותם הציונים, וב-1916 ניצל נחייסי את ההזדמנות של התארגנות הקהילה מחדש והבחירות העומדות בפתח, והקים את חברת ציון. וכאן אנו עוברים לחלק השני של איך קמה. איך התארגנה התנועה הציונית בלוב, האתגרים שהיו בדרך, ואיך גורמים חיצוניים מאשר פנימיים הם בעצם שהכריעו את המאזן לטובת הציונים.
העיתונות האיטלקית ומנהיגי הקהילה שם, בנוסף להתפתחות העניינים בארץ, בארץ ישראל, וועידת השלום בסן רמו, היו הסימנים ששכנעו את המון העם בקו הציוני. למרות ריבוי הפעולות התרבותיות והחבריות והחברתיות בקרב המון העם, השפעת המחנה הציוני על הקהילה התרחשה רק שנים רבות לאחר מכן. מייסדי חברת ציון, 70 במספר, גיבשו תקנון בין 20 סעיפים שמטרותיו לאמץ את תוכנית באזל באמצעות הפצת ההיסטוריה של העם היהודי והשפה העברית. אישים בולטים ביהדות איטליה תמכו בחברת ציון, לעומת המשך חוסר היענות הנהגת הקהילה בטריפולי או להצטרפות מחשש לתגובות שלטונות איטליה. ערב הבחירות לקהילה ב-1917 התכנסו הציונים בכנס מיוחד שבעצם היה תרגיל חינוכי הסברתי שהכינו לקראת התמודדות חברת ציון על עמדות בוחן, על עמדות כוחן בוועד הקהילה החדש. תמיכתם של הרבנים מאיטליה שקיבלה חברת ציון הוכיחה מעל כל ספק שפעולות החברה לא סותרות את הדת, אלא להפך מנסות להתמודד עם בעיית ההתמערבות, או לפי גרסתו של המייסד, לחייסי, בעיית ההתבוללות. אך המאבק היה לא רק בין ציונות להתמערבות, אשר בישרה התבוללות, אלא גם על דמוקרטיזציה של החיים הקהילתיים, שהנהגה לא תהיה בדמעות של עשירים, אלא של המון העם. מתברר שרוב הקהילה, אם לא כולה, הייתה בעד שינוי כלכלי וחברתי. המודרניות קרצה ליהודים רבים, והיתרונות שהעניקה התרבות האיטלקית לא נעלמו מהם. ההתלבטות הייתה באיזה דרך להגיע למטרות הנכספות האלה ובאיזה מחיר. עבור הציונים, השגת המטרות האלה יהיו רק באמצעות רפורמה של מוסדות החינוך ומודרניזציה של השירותים החברתיים, תוך שמירה קפדנית על ערכי היהדות ותרגומם לשפה לאומית יהודית ולא איטלקית. כלומר, הציונים הכירו בדלותו של המון העם ודרשו את שחרורו מעוניו וסבלו, אך לא ממורשתו. בבחירות 1917 הציונים נכשלו שוב, ואלה גרמו למשבר בקהילה ולעריכת בחירות חדשות. כתוצאה מהכישלון, חברת ציון הדקה את קשריה עם הקהילה היהודית באיטליה והעיתונות שם, ששימשה להם במה למאבקם. ב-30 מאי 1918 שגרה חברת ציון תזכיר לוועד הקהילה ברומא, ובו פירטה את המשבר וביקשה את תמיכתו במרכאות המוסרית והרוחנית. כפתרון למשבר, הציונים הציעו, אחד, לבחור מועמד לרב ראשי בעל יוזמה עשירה, בעל חינוך אירופי וגם יהודי, ציוני וקפדן בשמירת המצוות. 2. בנושא תלמוד תורה, לארגן מערכת חינוך מודרנית הכוללת לימודי עברית ותרבות אירופית. מותו של חייסי, צעיר, מייסד התנועה הציונית, לא תרם להפוגה בין שני המחנות. מתוך 30 נציגים שנבחרו לוועד הקהילה בבחירות 1918, 11 היו מחברת ציון, שזה היה ניצחון לציונים הצעירים. כל זה התחולל בטריפולי. כאשר בטריפולי היו מאבקים בין ועד הקהילה לציונים על בסיס אידיאולוגי ואישי, בבנגזי הפער בין עשירים לעניים ובין הקהילה לארגון הציוני בשם הרצל לא בא לידי ביטוי כלל. ועד תלמוד תורה בבנגזי והקהילה לא רק ששיתף פעולה עם הארגון הציוני החדש, אלא אף העמיד לרשותו בניין חדש ותמך בלימוד השפה העברית המודרנית כפי שהוגדרה הציונות על ידי ארגון הרצל. היא הוגדרה כאמצעי במרכאות להחייאת ולחידושה
של שפתנו, תודעתנו וארצנו. היה חסר כאן תוכן חברתי אידיאולוגי שבלט בחריפותו בטריפולי. בינתיים שני הארגונים בטריפולי ובנגזי המשיכו בפעולות ההסברה שלהם בהתכתבות עם התנועה הציונית בלונדון ובמחירת השקל. בבחירות החלקיות בנובמבר 1921 הסתמנה עלייה ניכרת בכוחם של הציונים, כאשר תפסו 9 מתוך 15 מקומות לוועד הקהילה. אבל גם הבחירות הללו לא גישרו על הקרע בין שני הפלגים, ובעקבות הבחירות האלה קמה עוד תנועה חדשה מתחרה בשם אחדות והתקדמות בהשראת ראשי הקהילה, שהוציאה שבועון בשם התעוררות. הציונות שללה את קיומו של הארגון וראו כמחבל בהישגיהם בשני הנושאים של תלמוד תורה ורב ראשי. כתוצאה מהקרע הזה סבלה הפעילות הציונית מקיפאון, כולל באיסוף כספים, עד שקרן קיימת בישראל נאלצה לשגר את אברהם אלמליח, 5 דקות יש לי, כן, מה שכתוב שם, אברהם אלמליח להשכין שלום ולחדש את הפעילות הציונית. זה לא רק פארקינג בבר אילן, יש לי גם בעיית הזמנים עם בר אילן, מאז ומתמיד, יש לי תקן על זה, כן. בינתיים הרבנים שהגיעו מאיטליה לשרת את הקהילה בזה אחר זה התפטרו או נשלחו בחזרה על ידי השלטונות מתוך אילוצים פנימיים קהילתיים או על ידי השלטון הקולוניאלי. במשך 7 שנים משנת 1916 ועד 1923 מטרותיו ויעדיו העיקריים של הארגון הציוני הושגו רק בחלקו או בחלקן. ורק ב-1931, בהקמתו של ארגון בן יהודה בטריפולי, הצליחה ההסתדרות הציונית הטריפוליטנית לעלות על דרך המלך. ההישג המרשים של ההסתדרות הציונית הטריפוליטנית הייתה הקמת בית ספר עברי, התקווה קראו לו, שהישגיו היו מרשימים מעבר למצופה. מספר התלמידים בבית הספר גדל משנה לשנה והגיע ל-1,200 תלמידים ותלמידות. פעילותו של בן יהודה לא הצטמצמה ללימודים בציונות, אלא גם הצטיינה בתחום החברתי, כגון הכשרה מקצועית לבנות בנוסף ללימודי העברית ומקצועות בנושאים ציוניים. פעילות זאת התפשטה בערי שדה של טריפוליטניה וקירנייקה עד שנחקקו חוקי השבת בשנות ה-30. מכאן ואילך, ועד פרוץ מלחמת העולם השנייה, המפעל הציוני הצטמצם, וכך היחסים בין יהודים הממשל הידרדרו עד להגליית יהודים ממקום מושבם למחנות ריכוז ומחנות עבודה וכו'. לסיכום, דרכה של התנועה הציונית בלוב לא הייתה שזורה ב-3 שנים. המתחים בטריפולי היו פנים קהילתיים, בעלי גוון אידיאולוגי, אבל גם בן אישי שתרם לא מעט בשלבים מסוימים להקפאת התפתחות הציונית וגם לסכסוכים עם הממשל והתערבותו של הממשל בניהול הקהילה, שהייתה למורת רוחם של הרבנים וגם במידה מסוימת לראשי הוועד הקהילתי. ולמרות כל זה, הציונים בסופו של תהליך ידם הייתה על העליונה. בסיוע הקהילה והעיתונות היהודית באיטליה ובתמיכתם של רבני איטליה בארגוניהם שהקימו ושחרטו על דגלם את דגל ציון. הציונות זינקה לגבהים חדשים אחרי שהחיילים הארצי ישראלים שהגיעו ללוב אחרי מלחמת העולם השנייה נרתמו לשיקום קהילת טריפוליטניה וקירנייקה וגילו כר פוריה לביסוס ולקידום הציונות ההרצליאנית שתוך שנים מעטות הביאה לעלייתם ההמונית של יהודי לוב לישראל. 2 דקות פחות. תודה, תודה לכם.